פותחת דברים מזולסטוק, חלק 7 או 8. לא יודעת. די. אוקיי, סליחה. טוב, אז היינו באמצע זה, והיה טיפרון, הרגיל כאילו, שחידדתי. פה, פתחת. אז קשקשתי קצת, ועכשיו אני הולכת עם חוק. לכן זה נדפוק לראש. אופס, נפל לי. מחק. וואו, מחק טוב. טוב. נעבור לטיפרון. אוקיי. אם נגיד, רגע. אין חוד. אוקיי, אין חוד. אתם רואים זה רק איפה ששמים את החוד. אז אתם רואים פה, איפה שהמחק, לוחצים ויוצא חוד. רואים? נגיד אין חוד, זה רק סתם מעמד. לא חוד, לא מעמד הזה. יפה, שכחתי. אתם רואים את זה? מוצאים את זה איפה שהמחק, איפה שכאילו לוחצים, אז אפשר למחוק עם זה. אבל זה לא מחק הכי טוב. אוקיי, דבר הבא בפרק הבא. ביי.